ברשות הקהל הקדוש התכנסנו לכבוד מלאת השנה של המנוח רבי דורון ניסים בן אסתר עליו השלום, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים, תנוח נפשו בגן עדן העליון עם שאר צדיקים וחסידים. המנוח, הכרנו אותו שנים רבות, שהיה בעל איסורים, ועם כל האיסורים והחולאים שהיו לו, היה מקבל את האיסורים בסבר פנים יפות, כלומר אף פעם לא היה נוהג ברחמים עצמיים, התורת חכם רבי חיים דילאוזה, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר שאדם שהוא בעל איסורים הוא מתקן באיסורים שלו מה שאפשר לתקן על ידי תורה ומצוות. וכבר הגמרא במסכת ברכות בדף ד' הגמרא אומרת שאיסורים נאמר ברית במלח ונאמר ברית באיסורים. מה מלח ממרק את הבשר, כך איסורים מתקנים את האדם. ולכן אדם שהוא בעל איסורים הוא שווה לצדיק גמור. עם יהודי שהוא בעל איסורים הוא שווה לצדיק גמור, ובפרט אם הוא לא מבעט באיסורים. אנחנו נמצאים בסוף ראש חודש אדר. ובראש חודש, באחד באדר, אומרת המשנה בשקלים, פרק א', באחד באדר משמיעין על השקלים ועל הכליים. וזה מצווה של מחצית השקל. היו גובים מעם ישראל, היו מכריזים על השקלים וגובים מעם ישראל מחצית השקל. והשולחן ערוך בסימן תרצ"ד אומר שמנהג גם לתת היום מחצית השקל. למה היו לוקחים מחצית השקל? בשביל לקנות בהם קורבנות למהלך כל השנה הבאה עלינו לטובה. כלומר, באחד באדר משמיעין על השקלים. מה עושים עם השקלים? קונים קורבנות. תחילת השנה לפי התורה הקדושה, היה החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לחודשי השנה, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, חודש ניסן. מניסן מתחיל השנה על פי התורה הקדושה. צריכים לחדש את קניית הקורבנות בשביל השנה הבאה עלינו לטובה. היו קונים בזה תמידים, תמיד של שחר, תמיד של בין הערביים, מוספים, קורבנות של חגים, כל הקורבנות מהכספים האלה שהיו גובים מאחד באדר, שמשמיעים על השקלים, יש נוהגים לתת אותם בתענית אסתר. מתי שהקדוש ברוך הוא אמר למשה לצוות את עם ישראל על מחצית השקל, משה רבנו התקשה בעניין הזה, הוא לא הבין. עד שהקדוש ברוך הוא הראה למשה מטבע של אש מתחת כיסא הכבוד. משה רבנו התקשה בשלוש דברים שהקדוש ברוך הוא הראה לו אותם. כראשי תיבות משה. מם זה מנורה, התקשה משה רבנו על המנורה, הקדוש ברוך הוא הראה לו את המנורה. התקשה משה רבנו על מחצית השקל, הקדוש ברוך הוא הראה לו את השקל. ועל קידוש החודש, שזה עוד A. אז מם מנורה, שין שקל, ב-A החודש. מחצית השקל, המילה מחצית, יש בה אות צדיק באמצע, ויש בה אות ראשונה ואחרונה מת,
ושני האותיות אחרי האות ראשונה ואחרי האות האחרונה חי. כלומר במחצית יש צדיק באמצע, מת האותיות הקיצוניות, חי האותיות הפנימיות חוץ מהאמצע. וגם מחצית זה מלשון חץ וכיוון, והשקל זה מלשון שיקול דעת. עם ישראל יש להם סימנים, הגמרא אומרת במסכת יבמות, בדף ע"ח עמוד ב' ובדף ע"ט, בהתחלה, שעם ישראל מה שמייחד אותם שהם ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. מה זה רחמים? רחמים זה אדם צריך לרחם על זולתו, לרחם על אחרים. אבל יש אנשים שנתפסים ברחמים עצמיים. ועם ישראל אסור להם להתאפס ברחמים עצמיים. אדם שמתחיל לרחם על עצמו, הוא נמצא בתחילת אבדון. וכשאדם מרחם על עצמו, הוא לא יכול לא לקיים את התורה ולא את המצוות, ומתקשה מאוד בהיותו יהודי. מצד אחד, יהודים, הסימן שלהם שהם רחמנים. אבל אם אדם מתחיל לרחם על עצמו, אז נכנס לבעיות גדולים. אנחנו רואים על פרעה, שפרעה במצרים, הנילוס היה האלוה של פרעה. וכשפרעה חולם חלום, אז פרעה חולם, והנה עומד על היאור. מה הפירוש? העומק שהאיש המצרי, מי שהוא לא יהודי, כשיש לו איזו התגלות, איזה חלום, איך הוא רואה את האלוהות, אלוהי הגויים האלילים? הוא רואה את האדם מעל האלוהים. פרעה חולם, והנה עומד, מי עומד? פרעה על היאור. היאור זה האלוה המצרים. כלומר, האלוהים אחרים באים לשרת את האדם. האדם הולך לעשות משהו של דת, כביכול, זה רק לשרת אותו. אבל כשיעקב אבינו להבדיל חולם חלום, פה חולם והנה השם ניצב עליו, הקדוש ברוך הוא עליו, כלומר הוא מתחת הקדוש ברוך הוא. אז הגויים שהם כל מה ידעבידו לגרמה יעבדו, כל מה שעושים זה לטובתם, למענם, מי שהם לא מכלל ישראל. אז גם הדת, האלוהות שלהם, איך לשרת אותם. ככה הם פירשו אפילו, חס ושלום, את התורה הקדושה, איך כל דבר בא לשרת את האדם. אבל אדם שהוא הולך בדרך התורה, אז הנה השם ניצב עליו, ויעקב אבינו בכיר שבאבות, שהקדוש ברוך הוא מעלינו. וזה בדיוק העניין של הרחמים שהאדם מתחיל לרחם על עצמו. מי מרחם על עצמו? זה הדתות החדשות. איך לשרת את האדם. אבל בעם ישראל אנחנו צריך שיהיה לאדם שיקול דעת. ופה העניין של תחילת חודש אדר שמתחילים להכריז על השקלים של עבודת השם של כל השנה. מחצית מלשון חץ, להיות מקוון. השקל מלשון שיקול דעת. במחצית זה גם מלשון חצוי. אדם כל הזמן רוצה להרגיש שהוא מושלם, שיהיה לו בריאות שלמה, שיהיה לו פרנסה שלמה, שיהיה לו הכל יותר מדי שלם. וככל שאדם רוצה יותר שלמות ולא מסכים להבליג על חוסר שלמות ולקבל באהבה איסורים, אז הוא ככה מתרחק מהקדוש ברוך הוא. אז כי מחצית השקל זה דבר שהוא יסודי מאוד לכל השנה ולכל החיים. כל שנה ושנה שוב מכריזים על השקלים. זה דבר שהוא תשתית של איתם קונים את הקורבנות, שמהקורבנות עושים את כל עבודת השם. התפילות שלנו, שחרית, מנחה וערבית, זה בחינת ונשלמה פרים שפתנו, התפילות של החגים, נשלמה פרים שפתנו, מוספים, נשלמה פרים שפתנו, ראשי חודשים. אז צריך לדעת שביהדות זה והנה השם ניצב עליו ולא בא לשרת את האדם. ואדם שלוקח את הרחמים
וממקד אותם בזולת ולא על עצמו, אז כזה אדם הוא מבחינת יהודי כשר. אומר הרבי מקוצק שהיה ההילולה שלו, שאין לך בעולם דבר יותר שלם מלב של יהודי שבור. כלומר, מתי שיהודי יש לו, הוא רוצה שלמות, אבל הוא לא נשבר אם אין לו שלמות. אלא הלב שלו שבור זה חלק מהיהודי. לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. אבל הגוי יעשה בשביל השלמות כל דבר. זה המנוח, זיכרונו לברכה, היקר, בדורון, בן אסתר. ראינו איך הוא היה מקבל את כל השנים של האיסורים, אף פעם לא רצה לו שירחמו עליו, גם כשהיה מדבר איתנו, היה מדבר על בעיות של אחרים, על העניינים שלו, בריאות שלו, בכלל לא נתן לזה משקל. צריך ללמוד מהדרך הזו, מהרוח הזו, שהקדוש ברוך הוא לא יביא אף אחד לידי ניסיון ולא לידי איסורים, אבל צריך ללמוד שאדם צריך, יכול לשאוף לשלמות, אבל גם כשלא שלם, לב נשבר ונתקה, אין לך יותר שלם, אומר הרבי מקוצק, מלב שבור. או שאדם רוצה להיות רחמן על חשבון אחרים, חס ושלום, שזה גם לא דרך של עם ישראל. מה זה רחמן על חשבון אחרים? מסופר ששמו איזה אדם שיהיה ממונה על המגדל אור, שכשבאים מוניות, יראו שהגיעו לחוף, הגיעו ליבשה ולא התנגשו ביבשה. אז הביאו לו חביות גדולות של שמן, כדי שהוא כל החודש יטפל להדליק את האש. זה היה לפני הרבה שנים בצרפת. אבל לאט לאט הוא ראה שיש הרבה שמן, הוא לא חשב שזה ייגמר עם הזמן. בא אליו פלוני, אמר לו שהוא צריך שמן דחוף בשביל משהו. בא אליו אלמוני אישה צריכה להאכיל את הבן שלה, צריכה שמן. בסופו של דבר, אחרי 26 יום נגמר לו השמן. והתנגשו אוניות ומתו 100 אנשים. תבעו את האדם למשפט. במשפט הוא אמר, בסך הכל אני הייתי רחמן, היא הייתה צריכה להאכיל את בנה, זה היה צריך לדאוג למישהו. אמרו לו, אתה יכול להיות רחמן על חשבון עצמך, לא על חשבון שמתו 100 אנשים, והענישו אותו כרוצח. אז זה עוד סוג של רחמים, אדם לא יהיה רחמן על חשבון אחרים. הרחמנות הנכונה זה שאדם מעצמו יהיה רחמן, ויקיים את המצוות מעצמו. והקדוש ברוך הוא יעזור שהנשמה היקרה הזו, שכל כך התייסרה בעולם הזה, תבקש רחמים על כלל ישראל, ותבקש מהקדוש ברוך הוא על הגאולה, על משיח צדקנו. ונזכה כולנו להתחזק בדרך של המנוח שקיבל את הדברים. רואים, אנשים יש להם, הגמרא אומרת, אילו נגדה לחנניה, מישאל ועזריה, אבו פולחנה לצלמה. אם היו מכים ומענים את חנניה, מישאל ועזריה, שהיו אלה עם הסמל של המסירות נפש בעם ישראל. אולי הם לא היו עומדים באיסורים, והיו אפילו עובדים עבודה זרה, חס ושלום, אם היו מכים אותם. אז כשרואים שכל כך הרבה איסורים ונשאר איתן באמונה חזקה בקדוש ברוך הוא, בדבקות, בדאגה למשפחתו, אז צריכים ללמוד מהדבר הזה כולנו, וכך יהיה נחת רוח לנפטר כשמחדשים דבר מדרכיו, ממידותיו הטובות. ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור שהרעייתו ניצה בת רחל, הקדוש ברוך הוא שלח לרפואה שלמה, הנ"ל נא רפנדלה, וילדיו היקרים וכל משפחתו קיבלו בעזרת השם נחמה גדולה מהשמיים, ונזכה כולנו לגאולה שלמה ולביאת משיח צדקנו ולתחיית המתים.